מורדי רוצה סלט? בטח, יאללה, בואי. רגע, אבל אין מלח, אני הולכת להביא. מלח? מה בעיה? אנחנו בשנת 2023, מי שם מלח על סלט? אז מה שמים? שמים סיליקורניה, בואי, בואי. אהלן חברים, מורדי ממשתלת מרמלשטיין, ובואו נכיר ביחד את צמח הסיליקורניה. כמו שאתם רואים את הצמח המפרקי הזה, ממשפחת הסוקולנטים, צמח שבעצם גדל בעבר באזור ים המלח ובאזור קליפורניה, רב שנתי לשמש מלאה, שבעצם כשאוכלים אותו בפה ככה ישירות, מרגישים שיש לו רמות מלח מאוד מאוד גבוהות, וזה בלי כל הצרות של המלח הבישול הביתי, שמגיע איתו ומעלה רמות נטרן וכאלה, תחליף טבעי למלח. עיקר השימוש שלו נעשה בבישול, בעידוי ובהחמצה. כמובן שאפשר גם לפזר אותו ככה על סלט, אבל רק שתפגשו את הצמח עצמו, תרגישו את ההמלכה. אבל אנחנו יודעים להגיד שבבישול ובעיקר בהחמצה, הוא נותן את המליחות שלו ובעצם יכול להוות תחליף מצוין. צמח ש...